אני אספר לכם איזה משהו אישי על עצמי. לפני 16 שנה הייתי עובד באולם אירועים בראשון לציון. בחור צעיר הייתי, בין איזה 16 אני חושב זה היה, 15. שלישי וחמישי קבוע אירועים של מי? של העדה הקדושה, העדה האתיופית. אני אומר לכם, מחזה כזה לא ראיתם. לא ראיתם באף מקום. עומד בכניסה, באירוע, סבא, סבא, אבא, אבא, דוד, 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 כולם בשורה, כמו איזה בן פורת יוסף. כולם עומדים. למה? לכבד את כל מי שמגיע. כל מי שמגיע, לכבד אותו. אתם לא תאמינו. נכנס נכד, נכנס בן, מתכופפים על הרצפה! מנשקים את הברכיים! לא את הידיים! מהכבוד! עד היום זה ככה! למה? אומרת הגמרא, ברי, קרא, דאבוע, האבא, הרגליים שלו בעולם הזה זה הילדים, הברכיים. זה גמרא במסכת סנהדרין. הבן זה הרגליים של האבא. הוא מנשק לו את הרגליים. עד היום אני זוכר את זה. איפה מלמדים את זה, רבותיי? איפה מלמדים שאבא ואמא שווה אלוקים? רק בתורה שלנו הקדושה.